יש לי שאלה, אתה בעד או נגד הרפורמה? נגד? אני בעד. אפשר חיבוק? איזה נשמה אתה. רגע, שעין וזה שוקולד וזהו, שתהיה אחדות בעם. שאלה, אפשר? אתה בעד או נגד הרפורמה? בעד. אתה בעד? כן. אני נגד. אפשר חיבוק בכל זאת? בוודאי. אני רוצה לחזור. זה יין ושוקולד בשבילך. זה הזמן לאהבת חינם. יאללה אחי. למרות המחלוקות בינינו, איש איש בדרכו, איש איש באמונתו, אבל אחים עליו. זה מה שחשוב. אפשר לשאול אותך שאלה? כן. אתה בעד או נגד הרפורמה? אני נגד הרפורמה. אני בעד. יפה. אפשר לתת לך חיבוק אבל? בכל זאת? תמיד. יונתי בחג ועשה. עכשיו אני רוצה לתת לך מתנה. זה בקבוקי יין בשבילך וזה שוקולד. אני אגלה לך משהו? אני לא בעד ולא נגד. אהבת חינם. מה שחשוב באמת